עכשיו בקבר יוסף. יוסף הצליח לסלוח לאחים שלו אחרי מחלוקת גדולה. ואנחנו מתפללים שיהיה פיוס בעם ישראל, שאותה מחלוקת בין אחים תיפסק, ושמתוך כך תצמח מלכות, כמו שזכה יוסף לחיות מלכות מאחדת, מביאה ברכה, מביאה חיים, משפיעה ברכה לא רק לעם ישראל, לכולם. כך נזכה בזכות לאחדות, להביא ברכה ואחדות לכולם.